אני אוהב את הגליל, אני אוהב את מלכיה, גם שעבדתי בחוץ תמיד. לא משנה איפה, חוזר בלילה למלכיה. אין, אתה עובר את המיד, אתה מרגיש פתאום שהכל נפתח לך. בעמקים, רק תנו לנו מראש ההר לשיר לכם על המחר, כי על היום והאתמול זימרנו כבר הכל. שלום חברי מלכיה, אני יריב רוזנברג, בן 56, מנהל תשתיות של מלכיה ב6.5 שנים האחרונות, ראש צחי ב6.5 שנים האחרונות. נולדתי פה, כנראה גם ימות פה, מקווה שלא עכשיו. אנחנו פה כבר 8 חודשים, מגיבים למה שקורה בעצם. פתאום נפילה, פתאום טיל, פתאום שריפה. צריכים להגיב, ולהגיב מהר, אבל להגיב בחוכמה. לא לרוץ לכל מקום שיש בו משהו, קודם כל לחכות, לראות שזה לא מסכן אותנו, לעבוד נכון, אנחנו משתדלים מאוד קודם לחשוב לפני שאנחנו עושים. ואיך אתה ישן בלילה עם כל האחריות הזאת? א', אני לא ישן הרבה. זה זורם, אני לא יודע איך להסביר את זה. אני לא מרגיש שזה כזאת אחריות נורא כבדה על הכתפיים שלי, אלא אני מרגיש שזה משהו שאני נמצא אולי בגיל הנכון, ביכולת הנכונה, בזמן הנכון, ואני יכול לעשות טוב. אנחנו ב6 בנובמבר, חודש אחרי המלחמה, חטפנו טילים פה במערכת חשמל שלנו, ואנחנו על החצי קיבוץ הצפוני, שזה המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אנחנו עובדים על גנרטור כבר 7 חודשים. ברגע שהגנרטור הזה מפסיק לעבוד, יהיו פה הרבה בתים בלי חשמל. זה המוצב למעלה, שאמרתי לך שהם טוענים שזה צבא לבנון. זה מוצב של חיזבאללה שצופה עלינו בכל רגע נתון, והוא רואה את כל הגליל. הוא רואה ממטולה לדעתי עד ראש הנקרה, כי הוא מאוד גבוה. אם אתה רואה פה את העמוד הזה של החשמל, אין יותר המשך. זה הציר שנקרא לנו, אף אחד לא מוכן לבוא, אפשר להגיד בצדק, לטפל בזה, לכן אנחנו עובדים על גנרטור 24/7, פעם בשבועיים עושים טיפול. בחלק העליון זה בטילים, בחלק התחתון זה מטנקים שלנו שיערו פה, בלי הפסקה. זה המגנן שיש לנו במוסך, ככה הם יכולים לבוא ולעבוד פה. זה מירי טנקים, מהדף של ירי טנקים. זאת היא המסגריה שלנו שבימים כתיקונם עושים פה כל מיני עבודות תיקון למטע ולקהילה, שהכל פה מפורק, אפשר לראות את כל האסבסט פה, זה לדעתי איכות הסביבה לא מאפשרת כאלה דברים, אבל אנחנו צריכים לעשות לפעמים דברים, לתקן, לסדר, לקדם. זה שליחות להיות פה. מי שאין לו ילדים קטנים, שיהיה פה. זה המסר שלי אליהם. תבואו, תחזרו הביתה. כי הצד השני מסתכל עלינו ובוחן אותנו את העוצמה הפנימית שלנו, והכל עובד לפי עוצמה פנימית. יש לי פה מסר לכל הפוליטיקאים פה, ראשי מועצות, וכל האנשים שאני מאוד מעריך אותם. חבר'ה, בבקשה, לא להתבכיין בתקשורת וחסר לנו ומגיע לנו, בבקשה. תפסיקו עם זה, כי מקשיבים לכם ומבינים את החולשה שלנו. ההפך, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור ולשמור על העוצמה שלנו. אנחנו לא מסכנים, אף אחד פה לא פליט, אנשים בבתי מלון, אנשים מקבלים כספים, אז בואו, אין פה פליטים. העוצמה הפנימית היא זאת שתקרן החוצה. מזון הוא היה רבש פה הרבה שנים, קודם כל, אבל תן איזה שריקה וחס לו. זהו, זה מזון. לביסלב, תגיד שלום. שלום. טוב רואה אותך. זה ולד? חיים רגילים מבחינתי, אני לא יצאתי מפה, אנחנו מחזיקים את מלכיה, שומרים על הבתים.
עושים כל מה שביכולתנו. בן אחד בצבא, אשתי נמצאת בנוף הכנרת בטבריה, ואני כאן. החלטתי שבית אני לא עוזב את הבית, לא משנה מה יקרה. הקשה, אני חושב שהכי קשה שאני לא רואה את האופק, אני לא יודע מה לפניי. אני לא יודע כמה זמן אפשר לשרוד המצב הזה. ולא מפחיד? לא כל כך. לא יכול להגיד שאני התרגלתי, אבל בכל אופן... ולד היה בצבא האדום, שום דבר לא מפחיד אותו. אנחנו הצוות של התשתיות, בגדול. עשינו הרבה מאוד במלחמה, הרבה מאוד דברים, עשינו, בנינו, שינינו, הזזנו. זה כיף. קודם לא היה לי, לפני שוולד נכנס, והוא בסך הכל משהו כמו חצי שנה בעבודה, אז הייתי צריך להביא על כל דבר קבלנים חיצוניים, ולמצוא, ולפעמים אתה סתם צריך להרים משהו, ואתה לבד, ולבקש טובה ממישהו, זה תמיד הוא אנשים עסוקים. אז להיות בזוג, וגם אפילו בהתייעצות, כאילו אולי כדאי לעשות ככה, אולי כדאי לעשות ככה, לפעמים בן אדם בצד מראה לך איזשהו פתרון אחר, כן, בדיוק. זה הדרך שהטנקים נסעו כדי להיות מוסתרים. אתה רואה פה כל זה, זה היה כביש, כן? אבל כל ההרס פה זה הרס מטנקים שפשוט נסעו פה בלי הפסקה. אתה רואה, זה היה כביש ישר, כן? זה העורבה שם, היו עוברים פה עם הסוסים, הלוך וחזור, כל יום. היה פה דרך נעימה, היה פה בכלל נעים. זה היו עמדות של טנקים. ב7 לאוקטובר התעוררתי ב7 בבוקר, הבן שלי העיר אותי ושאל אותי למה אני ישן ואם אני לא יודע מה קורה. מסתבר שהבת זוג שלו הייתה בנובה, ואיכשהו הצליח לחלץ אותה בטלפון משם, ובאותו שלב התחילו להגיע לפה כוחות גדולים של צבא, ואנחנו עשינו ישיבה והתחלנו לחשוב איך אנחנו מתפעלים את כל האירוע הזה. חגי התחיל לגייס את הכיתת כוננות ולהביא נשקים, כי לא היה פה נשקים, היו פה 3-4 נשקים. ולצייד, ומאז זה פשוט עובדים, בלי הפסקה. המטרה שלנו בתקופה הזאת זה קודם כל לשמור על הקיים, ואם אפשר לשפר את הקיים, אז לשפר את הקיים. אנחנו, לפחות בתשתיות, היינו פה באמצע כמה פרויקטים מאוד משמעותיים שנתקעו לנו. פרויקט הסיבים האופטיים, שנתקענו באמצע. פרויקט הגגות הסולריים על הלול, שנתקענו ב7 באוקטובר עם 3 לולים פתוחים. ובהרבה מאוד נחישות והצקה ולחץ הצלחנו לחסות את הלולים. הפרויקט כמובן לא הסתיים, אבל לפחות הלולים לא נפגעו לנו. היינו לקראת תחילתו של פרויקט של טיילת באזור המזרחי שלנו שיורדת להרחבה. פרויקט של משרד התחבורה שהוא צמוד אליו, של לעשות חנייה לאוטובוס לפני שהוא עולה לסובה, גם כן נעצר ממש לפני תחילתו. אז מצד אחד, כאילו היינו באמצע המון עשייה, ואנחנו צריכים לפחות לשמר את זה כדי שנוכל, שהכל ייגמר, להמשיך מאותה נקודה. אנחנו מנסים לקדם את נושא הממ"דים, אין לנו ממ"דים במלכייה, אנחנו מנסים לקדם את נושא הממ"דים תוך כדי. להתחיל משכונת ורדים, שבעצם זאת היא השכונה של המבוגרים שלנו. על מנת שהם יחזרו, אז יהיה להם כבר ממ"ד, והם לא יצטרכו לסבול מכל הבנייה. בינתיים מתקדמים יותר לאט ממה שרצינו, אבל אני מקווה שזה יצא לפועל. פה יש לי מערכת שבנינו, שנקראת GIS, שזה מערכת שכבות. אתה מכיר? הלכנו ומיפינו בעצם את כל התשתיות במשק, על מנת שנוכל לדעת מה עובר מתחת לאדמה, שעושים חפירה, שעושים פרויקט, שעושים משהו. יש לנו פה ביוב ומים וחשמל וכל המערכות. גם על הבית עלמין יש לנו פה את אותה מערכת, ובעיקר זה משהו שהוא עובר. אוקיי? המידע הזה לא נשאר אצלי, אני לא אוהב לשמור אצלי מידע שאחרי זה לא מגיע לאף אחד, אלא זה תמיד נשמר. לשמור את האנשים לאורך תקופה מאוד ארוכה, זה מאוד קשה. מאוד קשה. אנחנו משתדלים בינינו לשתף פעולה, לעזור אחד לשני. יש פה כל מיני דברים לא צפויים, פתאום נגמר הדלק בתחנת דלק ולא מוכנים לעלות לפה למלא דלק, אז אנחנו צריכים למצוא פתרונות
ומצאנו פתרונות. אנחנו מבינים שאנחנו לבד, מה שאנחנו לא נעשה, כנראה שלא נקבל עזרה. מעבר לתרומות שאנחנו מצליחים לארגן, ציוד ועזרה בכל מיני דברים כאלה. יזהר הרמוני עזר לנו הרבה בתרומה להקמה של ציוד לכיתת כוננות, של חדר מוזיקה. יש פה כל סופש, דואגים לנו פה לאוכל חם, ובאמת אנשים עושים דברים מהלב שלהם, זה לא מובן מאליו, אחרי 8 חודשים שזה עדיין עובד. אתה יכול לראות פה, זה החדר מוזיקה שלנו לשעבר, מה קרה לו? זה חדר מוזיקה שאני בניתי לפני 8 שנים. בנינו אותו פה כמה חבר'ה, הילדים שלי מנגנים, היה לי מאוד חשוב לעשות פה חדר מוזיקה, הקמנו פה, הכל היה סגור עם גבס, היה פה מזגן, היה פה מערכת תופים ופסנתר ופינת ישיבה, ואתה רואה את הארון הזה, כל הציוד היה פה בפנים. זה מירי טנקי שלנו, ככה זה נראה. אפשר לראות שגם הגג שבור, ופה בחוץ גם כן. זה גן רקפת, שזה גן מ-3 עד 6, גן משרד החינוך, מה שנקרא. כן, בשעה כזאת היית שומע פה צחוקים ומשחקים, וילדים בחוץ עוד לפני שיהיה חם מדי. זהו, אנחנו פה לבד, בלי ילדים. אמא שלי, שהייתה פה פעם אחת עם אבא שלי, רק לקחת את הבגדי קיץ, אמרה שזה עצוב לראות את זה ככה. נראה לי שאנחנו כבר התרגלנו. לא יודע מה יקרה שיבואו כולם לפה. יש ימים ארוכים, אתה קם מוקדם בבוקר, יש כאלה שקמים לכוננות עם שחר ויש להם שמירה, יש כאלה שקמים מוקדם ויוצאים לעבודה במטה, ופשוט אתה צריך לתפקד, אז אתה מתפקד. הבעיה היחידה שאנחנו לא יודעים מתי זה ייגמר. החוסר ודאות זה בדיוק הדבר שהוא הכי קשה לבן אדם. 2 בלילה קיבלתי טלפון, תקשיב, יש שריפה, צריך לצאת לראות מה קורה. וזה מעכשיו לעכשיו. אתה ישן לך בסבבה, ובום. החוסר ודאות הזה הוא שאנחנו לא יודעים מה יקרה עוד שנייה, ויכול להיות שאנחנו מדברים עכשיו, ופתאום תהיה הזקה, ופתאום יהיה נפילה, ופתאום יהיה משהו שיהיה חייבים לצאת אליו, ואז אני אומר לך, תשמע, אני מצטער גיא, להתראות, אני צריך לצאת. זה משהו שהוא לא פשוט וצריך גם אליו להתרגל. ואני לא יודע אם אפשר להתרגל לזה. כל מה שחשבת על שריפות, אתה תגלה שזה לא נכון. אלה מפוחים מאוד חזקים, ובעצם איתם אנחנו מכבים את השריפות. א', אתה לא יכול להגיע עם הגרור מים לכל מקום, וב', יש הרבה דברים שמים יפתיע אותך וזה מלבה את האש. אז אנחנו כבר נמצאים עם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 מפוחים גדולים, ועוד איזה 5 מפוחים קטנים, ואיתם אנחנו יוצאים, וזה מנצח. קודם כל, חגי, הרבש"ץ שלנו, עבד לפני זה ברט"ג, ויש לו ניסיון עם זה, הוא בכלל, אני חושב שהוא הביא את הרעיון הזה. הוא אלוף העולם בתחומו בשריפות. ב3 שבועות האחרונים, שריפות זה ההתעסקות המסוכנת שלנו. מעבר לזה שאנחנו עומדים מול הגבול, 150 מטר מהגבול. אמנם אנחנו אזרחים, בגדים אזרחיים, הכל, אבל עדיין, אתה יודע, זה רק החלטה שלהם, אם אנחנו נשרוד את זה. תראה שאתה פה, אתה לא עכשיו שקט, אתה לא מרגיש שום דבר, זה הקטע, השקט הוא מטעה. כי גם אין פה הרבה אנשים, אז יש פה הרבה שקט. והשקט הוא בעייתי, אתה מתרגל לשקט, פתאום בום. כל אחד היה חולם שיהיה לו את המפתחות של הכל פה. אני פה כי זה הבית שלי. זה משהו שלקחתי החלטה ברגע שהתחילה המלחמה, שאני נשאר פה, מכיוון שאני לא צריך לטפל בילדים, לא צריך לדאוג לשאר המשפחה, אז החלטתי שאני נשאר פה, וגם בשביל להיות חלק מהצוות שנמצא פה. מלכיה זה הבית. זה משהו שצמח אחרי 2-3 של מלחמה, שהחלטתי שאני מעלה כל יום תמונה אחת ממלכיה, לא משנה מהיכן, ואני מוסיף לזה את הטייטל מלכיה זה הבית. האתגרים של הכל הוא בעיקר לדאוג שספקים יגיעו. הספקים היחידים שמגיעים לפה למלכיה פיזית זה ספקים של ירקות,
פירות, וכמובן לחם. אני נוסע לריחניה, אני נוסע לצומת כוח, לפעמים נוסע גם לחצור, כי ספקים לא מגיעים. וזה יוצר קושי פה, כי בכל זאת אני רוצה לתת למי שנמצא פה תחושה של נורמליות, תחושה של... יש להם עוד איזשהו עוגן מסוים פה ביישוב. זהו, מספיק לנו, צריך לחזור אנשים פה. עצוב פה. עכשיו, מלכיה איזה בית. אני מקווה, בקרוב באים פה את כולם. המנון מלכיה, מול זוהר החרמון וגבול הלבנון, צופים על עמקים, קיבוץ בהר ענקים. אני תמיד מתרגש, אני אומר את זה. אז אנחנו רשמנו פה בפט של כיתת כוננות, צופים על עמקים, עם הנשר שמסתכל מההר של מלכיה על העמק. הם תמיד חושבים שהם יותר טובים מאיתנו, אבל אנחנו שומרים עליהם, ואנחנו יותר טובים. שלום וברוכים הבאים למצפור מלכיה. לפניכם נפרסים נופיו המופלאים של צפון הארץ, נשים נופי דרום עמק החולה. זאת הרחבה שלנו האחרונה, הרחבה ג'. בדיוק לפני המלחמה סיימנו למכור את כל המגרשים, את השלב ב' שהוא 19 מגרשים, וכמובן אנחנו לא יודעים מה יהיה עם האנשים שקנו מגרש ועוד לא התחילו תהליך. תחושה לא נעימה בכל האזור, תחושה של נטישה, תחושה של אתה עוטף לבנון, רצועת הביטחון, you name it. רגע, מפקד שלי מתקשר, רבש"ץ. איך גוגו? מה קורה? חי את החלום, מה איתך? כן, לא רע. היה איזה משהו? התקשרו אליי מהחמאס. לדעתי, לפי מה שאני רואה, זה נפילות מנרה או מרגליות. אתה רואה שם את מנרה? אין תשובה. אני אופטימי, תמיד חשוב להיות אופטימי. תמיד חשוב למצוא את הטוב בכל דבר, ופה יש לך זמן בשבילך, למרות שיש שמירות ולפעמים יש בומים, אבל התרגלנו. ויש כל מיני הקפצות ושריפות, אבל בין לבין אפשר למצוא קצת זמן לעצמך. ושקט, זה מה שחשוב. מה יהיה? זה אף פעם אפשר לדעת. אבל בסוף תמיד יהיה טוב. אין לי זמן לחלום, מה האמת? לא יודע, לחזור לשגרה. שגרה זה דבר מצוין, אני אוהב שגרה. סתם לשבת בבית ולראות טלוויזיה בלי אתה מחכה לבום הבא, לרעש הבא, להזעקה הבאה, לטלפון הבא. זהו, זה בעיקר, הדברים הפשוטים, אתה יודע. חיים נהדרים בה, נעים פה, בשער העמק חם, אצלנו נעים. מדי פעם צריך לקפוץ לכבות שריפה או שתיים, אבל זה חלק מהכיף. כיצד יבשו תלמים ושקט בגנים, ריקים הם השבילים, שרים ושבטילים, אך גם בזמן עצוב ומר נישא תקווה אל המחר, כי על כל שהיה אתמול זוכרים לכם הכל, גם בארבע רוחות עולם חשוב לזכור אנחנו כאן, צופים ועליכם חושבים, עוטפים ואוהבים. בואו נחזור לעבודה.